תודה, ערב טוב. למי קר? תזוזו קצת, תזוזו, תתעוררו, זו שעה מאוחרת, יום חמישי, כמעט חג, ובכל זאת באנו לשמוע על פתרונות. איזה מזל, לי לא שמו טיימר, אז אני לא מוגבל בזמן. עכשיו אני אמרח. זה עובד. שמי תומר טרבס, אני מנכ"ל אור, ואני נורא שמח לספר לכם על התנועה שקמה ממש לאחרונה. וכדי להתחיל את זה, אני דווקא רוצה לקחת רגע של דמיון. תדמיינו שאתם מלך ליום אחד. מי מזהה את הכתר הזה, אגב? איזה זקנים אתם. אגב, החזירו אותו עכשיו, הוציאו אותו, והוא חזר לחבילות. כן, אני בטוח. מלך ליום אחד. אם הייתם יכולים לשנות דבר אחד במדינה, מה הייתם משנים? את המדינה, את העם גם בדרך כלל, עוד משהו. שלום, אנרגיה מתחדשת. חינוך. חינוך. היחס לאחר. ויחסית למהפכנים, אגב, זה מעט מאוד רעיונות. אבל זה טוב, אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב מה היינו רוצים לשנות. אבל בעצם, הנבחרי הציבור שלנו שקובעים מה יהיה מחר, לא שואלים אותנו. בעצם מתי פעם אחרונה שאלו אתכם מה דעתכם? עכשיו שאלתי מה הייתם רוצים לשנות, בדרך כלל אין לנו הזדמנות באמת להגיד מה אנחנו חושבים. ובעיקר מי שהגיע לכאן הערב, דווקא יש לנו הרבה מה שאנחנו עוד חושבים שאנחנו רוצים היינו לשנות. יש לנו דעות במגוון נושאים, זאת אומרת זה לא בדבר אחד. כמעט בכל מה שקורה בחיים שלנו היינו רוצים לשנות משהו, לשפר אותו. ובכל זאת לא שואלים אותנו. מתי כן שואלים אותנו? נכון, בבחירות שואלים אותנו, ואז צריך לקחת את כל הרעיונות האלה ולתמצת אותם ב-2-3 אותיות. זאת אומרת, זו מילה מאוד קצרה בשביל לקחת את כל הרעיונות שהייתם רוצים, להכניס אותם לתוך פתק אחד מאוד מאוד קטן, לשים במעטפה, ואז טוב, עכשיו נחכה 4 שנים, נראה אם זה עבד. זאת המתנה די ארוכה, והזמן הוא דבר שזז כל הזמן. למשל, לפני כמה זמן, הבת הקטנה שלי, איילה, נורא רצתה כלב. אז קנינו כלב. גורה, חמודה, באמת מתוקה, אבל הזמן עושה את שלו. וכעבור 1.5 שנים, הכלבה גדלה. עכשיו, גם הדעות שלנו משתנות כל הזמן. איך זה יכול להיות שמבחירות אחד עד הבחירות שאחר כך, לא שואלים אותנו שוב מה דעתנו? דברים משתנים כל הזמן. ואותנו לא שואלים. עכשיו, דברים משתנים כל הזמן, בכמעט כל מקום. זאת אומרת, בטכנולוגיה, תחשבו על איך שמענו פעם מוזיקה ואיך אנחנו שומעים היום. אגב, לי אפילו כזה נגן כבר אין, זה כל הזמן משתנה, כל הזמן דברים זזים. אבל הטכנולוגיה שחדרה כמעט לכל מקום בחיים שלנו, למקום אחד, לא חדרה. באותן בחירות עם ה-2-3 אותיות, אותו דבר כבר שנים, בסוף את כל הרעיונות שלנו שמים את הפתק, מחכים 4 שנים. משהו פה לא הגיוני. הגיע הזמן לעשות גם בזה שינוי ולגשר על הפער שהולך וגדל בין נבחרי הציבור שלנו ובין הציבור. ובגלל זה הקמנו את אורו. הקמנו, זה לא אני, זה הרבה אנשים, יש פורום מייסדים רחב, יש הרבה פעילים כבר בתנועה, אבל בגדול זה נולד מתוך הרעיון ש-70% מהאנשים מסכימים על 70% מהנושאים, אבל זה פשוט לא קורה. למה זה לא קורה? כי אנחנו חברה מורכבת. אגב, זו החברה האנושית, לא רק בישראל, אבל בישראל גם כל אחד מאיתנו יודע לשים את עצמו על כל מיני צירים באיזושהי נקודה. למשל, ביחס לזהות היהודית שלנו, כל אחד שם את עצמו במקום מסוים. והיום הקצוות בולטים מאוד, אבל רובנו נמצאים איפשהו שם באמצע. גם אם אנחנו אוונגר, זה נמצא במקום מסוים. ואפשר לחשוב על עוד הרבה צירים איפה כל אחד שם את עצמו. ובסופו של דבר, במערכת הפוליטית בישראל היום, רק הקצוות נשמעים, והם נשמעים חזק וברור בצורה כזאת שהם ממנפים את הכוח הרבה מעבר לכמות שלהם, בדמוקרטיה אגב זה קצת בעייתי, מאורגנים, מסודרים, לוחצים, עם לוביסטים, עם מפלגות, כל מה שצריך בשביל לעשות את השינוי עבורם. אבל אנחנו עדיין מאמינים שיש קבוצה מאוד גדולה בישראל ששמה את עצמה במקום אחר, שלא רואה את עצמה כקצה, היא רוצה גם כל הפתרונות החדשנים האלה באים בסך הכל בשביל לעשות משהו אחר, ולכן הוא קמה. עכשיו, איך זה עובד? זה עובד קודם כל עם אנשים. יש הרבה אנשים שחושבים שצריך לעשות שינוי.
הרבה מהם נמצאים כאן, יש עוד הרבה מאוד בארץ. אבל זה קודם כל בנוי על אנשים. עכשיו, כשהרבה אנשים באים למקום אחד יחד, קשה להם לדבר זה עם זה, להגיע להסכמות, כי בכל זאת אנחנו מסכימים על הרבה דברים בגדול, אבל בפרטים יש לנו הרבה מה לדון ולגהץ את הפרטים. ולכן, על הרובד הזה של הרבה מאוד אנשים, אנחנו עובדים על פיתוח של פלטפורמה שמאפשרת רב שיח כזה שמאפשר למצות את חוכמת ההמונים, את ההסכמה של הרוב, להגיע להסכמה על דברים שבאמת אפשר לעשות. היום באתר אורו אפשר למצוא מערכת דיונים מתקדמת, וממש לפני שעה הוספנו עליה עוד רובד שנקרא מעגלי תנופה ופעולות. זה מאפשר לכל אחד בעצם להיכנס פנימה, לבחור את הנושא שמעניין אותו, למצוא עוד אנשים שזה מעניין אותם, לדבר יחד, להגיע להסכמות, להציע פעולות, ואז יש באורו כבר היום צוות שעוזר לאותם אנשים מכל מקום שהגיעו בעצם, שהגיעו להסכמות ורוצים לעשות שינוי במדינה, להוציא את זה לפועל ולהפעיל לחץ על גורמי קבלת ההחלטות בישראל, אם זה בשטח, ברשת, בתקשורת, בכנסת, בממשלה, בכל מקום. ממש לא מזמן כתבו בידיעות שאנחנו הלוביסטים של העם. אני לא כל כך אוהב את הכינוי, האמת היא שאני כן אוהב את הכינוי הזה, אבל אני חושב שהוא לא מדויק. הוא לא מדויק כי בעצם זה האנשים שעושים את העבודה. יש פה פלטפורמה שמאפשרת לאנשים להיכנס ולעשות שינוי. עכשיו, לכבוד ההשקה של התנועה הקיץ בעצם יצאנו למה שקראנו לו מסע הבחירות, ובמהלך חודש אוגוסט חרשנו את ישראל בשטח, ברחוב, באינטרנט, והזמנו את הציבור הרחב להיכנס פנימה לאתר של אורו ולהגיד מה חשוב לו, לא מי חשוב לו, לא איזה מפלגה, אלא איזה נושאים באמת חשובים והם היו רוצים לשנות בישראל. הרחבנו את זה גם ביום הבחירות עצמו לפני ב-4 בספטמבר, לממש קלפיות בחוץ, אנשים מילאו תפסים, הכניסו פנימה, גילו עניין, גילו מעורבות, רצו להגיד מה חשוב להם לשנות בישראל. ממש ברגעים אלה, מי שנרשם קיבל אימייל, אגב, עם התוצאות של הבחירות. אני לא אגלה לכם, תצטרכו להיכנס לראות לבד. אבל אני כן אספר שלמרות התחושה שאנשים קצת לא מאמינים יותר שאפשר לשנות, אנשים מאוד מאוד התעניינו. לדוגמה, מי שלא ראה את הסרטון עם חברי הכנסת המעופפים שלנו, בתוך יומיים הוא קיבל מעל 70,000 צפיות, וזה עוד ממשיך ומתקדם. וחשוב לי דווקא לחלוק איתכם את המספרים שכן קרו בסוף. אנחנו מדברים על מעל מיליון אנשים שנחשפו לאורו, על עשרות אלפים שנכנסו לאתר ובממוצע בילו שם מעל 3 דקות, שזה הרבה מאוד לאתרי אינטרנט, זאת אומרת הם קוראים, מתעניינים, משתתפים. קרוב ל-20,000 איש נרשמו לפעילות. האנשים האלה עכשיו, למה אני מספר את זה? הם בעצם מחכים. הם מחכים עכשיו לפעולות. לרעיונות שיבואו, לאותם פתרונות שמציגים כאן הערב ומחפשים במה שבה אפשר להביא עוד אנשים ולגייס פנימה. האנשים האלה מתעניינים, כל אחד בא בשביל חינוך, אחד בא בשביל ביטחון אישי, אחר בא בשביל מערכת הבריאות, אבל מעניין אותם לעשות שינוי ולפעמים גם בדברים אחרים. בעצם יש כאן במה שמחכה לפתרונות כמו הפתרונות שאנחנו מדברים עליהם הערב. עכשיו אנחנו עושים הרבה מאוד מאמצים שאורו יהיה ארגון רצפה. אף פעם לא חשבתי שאני אמור במצגת ויראה תמונה של כפות הרגליים שלי, אבל בכל דבר יש פעם ראשונה. ארגון רצפה ככזה שבעצם הציבור מוזמן לבוא ולעלות, להציע רעיונות, להציע פתרונות, להשתתף בדיונים, במעגלי התנופה, להציע פעולות, להביא עוד אנשים שיסכימו יחד איתו, להוציא אותן החוצה. זה ארגון שמזמין גם אנשים וגם ארגונים. יש כאן לא מעט אנשים שפעילים כבר היום בכל מיני ארגונים, בחלק מהפתרונות. אפשר להחזיר קרדיט חזרה, לינקים, שמות, לוגויים, הכל פתוח. האמת היא זה לא הכל פתוח, זה צריך עדיין לדבר איתנו כי הטכנולוגיה עדיין בהתהוות, אבל הרבה מאוד פתוח וחלק מהאנשים נמצאים כאן ואתם מוזמנים לבוא ולדבר. התחלנו במה הייתם עושים אם הייתם מלך ליום אחד. אגב, זה תרגיל חשיבה מעניין ואני ממליץ לכולם לעשות את זה בכל זאת. מה הדבר אחד שהייתם משנים? ומי שעוד לא הצביע, אני חושב שיש עכשיו דקות אחרונות באתר שעוד אפשר גם להיכנס ולהשתתף. אבל אם יש משהו שבאמת הייתם רוצים לשנות, כמו שאופיר אמר, יש עכשיו הזדמנות כמעט היסטורית לעשות שינויים כאלה, ואני מקווה ומאמין שאורו נותנת כלים לקחת את השינוי הזה עוד צעד אחד קדימה. אז אני מזמין את כולם
לבוא לאתר, להשתתף, לקחת חלק, להזמין עוד אנשים, ואם כולנו נפעל בצורה רציפה ומתמדת, אז הקול שלנו יהיה חזק יותר מהקולות של הקצוות, ולכולנו תהיה בסוף שנה טובה הרבה יותר. תודה רבה.